חברים, חברת גאוני מתמחה במשחקים מטורפים, קלים מאוד להבנה, לא תמיד קלים למשחק, והם התקילו להביא זן חדש של משחקים, משחק שהוא אלקטרוני, שמשלב את זה עם משחק אמיתי, שזה מטורף. אוקיי, זה נקרא איפה סקוויקי, וזה בעצם משחק שמיועד לילדים היותר קטנים. אוקיי, זה סוג של מחבואים, אבל שכולם מחפשים ביחד את סקוויקי. אוקיי, זה משחק נגיל 5 פלוס, בין 2 ל-10 שחקנים, זמן משחק בין 5 לחצי שעה, בין 5 דקות לחצי שעה. שזה נחמד, אנחנו בעצם מקבלים פה עכבר חמוד, אוקיי, על סוללות. בואו נראה לכם איך כל העסק הזה עובד. חברים, התנסינו עם סקוויקי, משחק סופר דופר חמוד. רק דבר אחד, צריך להוסיף פה שתי סוללות, טריפל איי, ומאוד חשוב שהקופסה היא חלק מהמשחק, אסור לזרוק את זה, אוקיי? מציינים את זה במפורש. אז מה הקטע של סקוויקי? סקוויקי מחביאים אותה, ועושה צלים וצריך למצוא אותה. אז איך זה עובד? ילד אחד, שהוא התורן, הראשון שמחביא את סקוויקי, לוקח את סקוויקי למקום מסתור, ומחביא אותה שם, חוזר, כולם פותחים עיניים, ואז אתם צריכים, הילדים, צריכים להקשיב, כי היא מדברת נורא חלש, פה ושם זורקת צליל, וצריך למצוא אותה. אז הילדים גם צריכים להיות קשובים, וגם להיות בשקט, שזה גם לא פשוט הרבה פעמים, והראשון שמוצא את סקוויקי הוא ניצח. מאוד פשוט, אז איך זה עובד? אוקיי, אנחנו מדליקים את סקוויקי. הכל בעברית כמובן. היא תגיד להכניס אותה לקופסה. הכניסו אותי לקופסת הגבינה. מאוד ברור, הכנסנו אותה לקופסת הגבינה. עכשיו היא שואלת אם אנחנו רוצים לשחק מגבועים, אנחנו כמובן רוצים, אז אנחנו מוצאים אותה מהקופסה, ואז היא תגיד להחביא אותי. הילד לוקח אותה בשקט, מסתיר אותה איפשהו, וברגע שהוא מוכן, הוא שם, לוחץ פה על הכפתור הסגול. היא אמרה בשקט, מקום נכבד. ואז הוא חוזר לכל הילדים. ועכשיו, אחרי 10 שניות, קרב כי זה חלש, מתחילה לעשות צליל. יש פה רמקול מאחורה, וכל כמה זמן הוא עושה צליל, וזה כל פעם קצת יותר חזק. אוקיי, אפשר, כן, זה נורא נורא חמוד. אוקיי, גם אפשר להחביא דברים עם זה ביחד. בסוף, אחד הילדים שמע ומצא, וברגע שהוא מצא, צריך לקפוץ על הכפתור הסגול. ועכשיו סקוויקי הולך לשמוח ולידע את כולם שנמצא. נורא נורא חמוד, אוקיי? זה קונספט משחקים חדש שאני עוד לא הכרתי, ובסוף אנחנו מחזירים אותה לקופסת הגבינה, ואנחנו מוכנים למשחק נוסף. זה כל הסיפור, מאוד קל לטפל, מתאים גם לילדים קטנים, מאוד כיפי, כמו למצוא את הפיקומן, אבל עם רמזים של קר וחר, חברים. אז משחק מגניב של חברת גאוני, כבר היום בחנויות צעצועים ברחבי הארץ, ממש ממש מגניב, קונספט שמראינו עד היום.